תפתח בגז. יש נשק 60 על מאמי מזי לחוץ בחזי אוהב שהיא רעה ביץ' ברמה כי יש לה על מה כולה סקסי עושה אותה על ספינה מאמי מרינה אומרי הוא חם רק מאמי קרינה מאמי משינה יוליה מכונה אני הורדתי את יאנה לדרגת טטיאנה נותן לה ויטמינים ים מסר בתוך הביט מלא בפרוטאינים רוסיה ולטינית טעות שלי לא רוסיה, אוקראינית כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק אם מכורה היא רק רוצה שזה ידביק אני בא לה ברוסית גברת, פתח התיק פתח התיק תפתח בגז